אובדן שליטה. אין דרך אחרת לתאר את מה שהיה על הדשא בסמי עופר. נשיא המדינה יצחק הרצוג חילק את המדליות, התכונן להעניק את הגביע, ואז הכל קרס. הכל ציון טרגי לאירוע שאמור להיות אחד מהאירועים המכובדים ביותר. חבל שזה מסתיים ככה. מבחינה הבטחתית, לא יכול להיות שנשיא המדינה יהיה בסיטואציה שבה גם אם יש פה 1,000 אנשים שמאוד מאוד אוהבים אותו, הקרבה הזאת היא קרבה בלתי אפשרית. סימנים ראשונים של הכאוס היו כבר ב-6 בערב מחוץ לאצטדיון. לחץ ודוחק עצום מחוץ ליציעים גרם לפריצה של שערי הכניסה למתחם. היום זה יום חג! היום בבוקר זרקנו שום על האוטו! זרקנו מלח! זרקנו מים! היום הגן הזה בא לנצח! ואם כך זה נראה, אז מיותר לדבר על בדיקות לאיתור אבוקות. עניין שכבר הפך לשגרה בספורט הישראלי, כדורגל, כדורסל, כדורעף. אתמול נדמה היה שנשבר שיא של מספר האבוקות שהיו ביציים ונזרקו אל הדשא וגרמו לעיכובים חוזרים של הגמר. עוד עניין שהפך לשגרה בעונה הזאת היא כניסה של האוהדים מאחורי השערים לתחומי המגרש. בפן החיובי של הגמר, אובדן שליטה היה גם על רגשות. יוסי אבוקסיס הגיע עם ברק אברמוב למועדון בפוסט טראומה, וכמו בבני יהודה הם הצליחו להעמיד מועדון בחזרה על הרגליים ולזכות בגביע שבקיץ נראה כמו חלום הזור. בואו נראה את שועה מפקיע בביתר ירושלים, כובשת בפעם השלישית, אבוקסיס על הדשא, ביתר ירושלים זוכה בגביע. תראו את הקהל מה זה, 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 תראה את הקהל, תראה מה זה, יש דבר כזה? תראה את אלה למעלה. יש! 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 תראה את הקהל הזה. לא להאמין. שלח לך 100,000 צופים. 100,000 צופים אם היה. זה הכלב הזה, כל הדרך איתי. גם שהפסדנו 6 משחקים ב7, הוא אומר לי, שמע, אני איתך. אנחנו נהיה קבוצה טובה. ועשינו את זה. יאללה, ביתר, יאללה! I will drink 7 bottles of arak. יאללה, ביתר! אני יכול להניף רגש? רגע! באתי מליגה ב', הגעתי עד לפה, וזה כשלי. קשה לי להקל את זה. מגיל 6 אני במקום הזה, שזה הבית שלי, זה החיים שלי. ועכשיו הקשמתי את החלום שלי לקחת תואר עם הקבוצה הזאת, ומה שיותר מרגש מזה. במרווח הזה שבין השמחה להנפה, החלה הקריסה. לשם השוואה, בגמר ליגת האלופות, מפרט האירוע, דורש ש10 דקות אחרי שריקת הסיום, הקבוצה כבר מוכנה להנפה. אתמול לקח 45 דקות לארגן את הטקס, בזמן הזה, לפחות כ-200 אוהדים החליטו לרדת לדשא, מה שגרם לעיכוב גדול. מה שמתנהל על הדשא ב-40 דקות האחרונות הוא לא פחות מבושה וחרפה. ככה לא מתנהל גמר גביע המדינה. ברגע שהוחלט להכניס את נשיא המדינה, היה די ברור, לכל מי שעמד על הדשא, שזה רק עניין של שניות, עד שיהיה כאן אובדן שליטה מוחלט. כוחות השיטור, ההבטחה, לכל מי שקשור לארגון האירוע, פשוט הרימו ידיים ונכנעו לכאוס. מה עושים? מישהו יכול לענות? מי נהיה את העסק?
בושה וחרפה. 15 שנה חיכינו. חיכינו כל כך הרבה שנים למשחק הזה. אין הבטחה ולא הייתה הבטחה. התמונות המביכות של הנשיא הרצוג מורד מהבמה יצרבו לנצח בתודעה של כולנו, כיום שבו לראשונה בהיסטוריה לא הונף גביע, הוא החסר תקדים שסוגר עונה שתיזכר עם ביזיונות כמו אירועי האלימות החמור בטרנר, פירוטכניקה מסוכנת מדי מחזור, זריקות חפצים, הפסקת משחקים וגביע אחד שלא הונף ביום החג של הכדורגל הישראלי. זהו, מקפלים את העסק? עסק קופל. מקפלים את הבמה? שאלת ממונים.